שלום, שלום אלי ברהום, אביה של שלום, ברהום. שלום רב. קודם כל אנחנו כמובן משתתפים מאוד בצערך. תודה. ותודה רבה לך שאתה מדבר איתנו הבוקר הזה. ואחת הסיבות שאתם, המשפחה של מעיין, מסכימים לדבר, היא בגלל התחושה הקשה שמציפה אתכם בימים האחרונים. כן, תחושה קשה מאוד. ועבדה גדולה. אני מניח שיחקרו את הנושא הזה וילמדו את הלקחים ודברים כאלה לא יחזרו. אלי, עד כמה החשש ממזג האוויר בטיול הזה כינן בך כאבא, או ששמחת לגמרי על החבר'ה שהוציאו את הטיול הזה? תראה, שבוע לפני, כבר ממש שבוע לפני, עוד ביום השבוע של יום העצמאות, כבר היו תחזיות על קשמים, מערכת יוצאת דופן. וגם באותו יום שהיא יצאה, שניים נסחפו. אז היה לי חשש. גם דיברתי עם אשתי, והיא גם אמרה שהיא פנתה באותו יום, ויצרנו קשר עם הבת שלנו, והיא אמרה ששינו את המסלול, ושינו אותו למסלול יותר בטוח, אז... אבל באותו יום גם, כל הזמן היינו ממש מוטרדים. ניסיתם לדבר עם גורמים מהמכינה, עם מדריכים שלהם? כן, יצרה איתם קשר. והתקשרה, ופשוט לא, הם לא שינו שום דבר כנראה, ולא עשו כלום. הם פשוט נכנסו לערוץ של נחל, שזה המקום האחרון שהם היו צריכים לעשות אותו, ובסכנת שיטפונות. תגיד, מתי אתה שומע שבכלל קרה אסון בדרום, ואם אתה מקשר את זה לזה שמעיין שם? בשעה שלוש, שהיינו אני ואשתי בבית, נכנסנו לאינטרנט, והיא אמרה לי, אתה יודע שיש... חילוץ בנחל צפית, ויש ילדים שנעדרים, ואז הבנתי שזה המכינה של בני ציון, ששם נמצאת מעיין, ואז כבר היינו בחרדה מאוד מאוד גדולה. אתה משער אז שהתוצאות של האירוע הזה יהיו כל כך טרגיות? מי אותו רגע ששמעתי שילדים נהדרים ושהם נסחפו בשיטפון, ידעתי שזה לא יכול להיגמר טוב. הצלחתם כבר? הספקתם לדבר עם מישהו מהחברים שלה שהיה איתה שם? כדי באמת להבין מה קרה שם ברגעים האלה? כן, כן. הגיעו לכאן, ילד שניצל הגיע לכאן, נראה לנו תמונות של העננים, ממש הוא תראה כמה דקות לפני, עננים מעל הוואדי. ברכסים של הערים, נראה לנו את התמונות של הנחל, סיפר לנו על מעיין, הרגעים האחרונים שלה, והסביר לנו איך היא באמת ממש נשטפה בשיטפון. הוא אמר לכם שהם חששו כשהם ראו את העננים? כן, היה חשש לילדים, הוא אמר שלילדים היה חשש לאורך כל הטיול, הוא אמר שהם... הילדים חששו מאוד. והם הביאו את החשש הזה בפני המדריכים. כן, וזה טבעי, גם מבוגר היה חושש, על אחת כמה וכמה מבוגר, שמבין קצת יותר בהשלכות של שערה כזאת, שניתכת על אזור מסוים שעשוי להיות מוצף בשיטפון. אלי ברהום, אביה של מעיין, זכרה לברכה, תודה רבה לך. תודה, תודה לכם. שדיברת איתנו, כמובן משתתפים שוב בצערך, תודה. תודה.